שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו, אתם צופים בערוץ טוב, אני יושב כאן בתוך האולפן, ואתם מוזמנים לצפות בנו באמצעות היוטיוב, באמצעות האתר שלנו, ואני אישית מזמין אתכם לחוץ על כפתור, מתנה לערוץ לחג השבועות, היון המנויים, ואנחנו נודה לכם על כך מאוד. אנחנו, אני אישית, והצוות כולו. זהו. אנחנו בתוכנית הביטחונית, ונמצא איתנו יוני בן מנחם. יוני בן מנחם הוא מזרחן לשעבר, ראש הדסק המזרח תיכון והערבים, אני אף פעם לא יודע איך קראו לו בדיוק ברשות השידור, לימים גם מנכ״ל ברשות השידור, ולימים גם המנהל שלי ברשות השידור, אז אני שמח מאוד לדבר עם אדוני המנהל, ואני תמיד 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 אזכיר לך את זה, ועומד מולך ככה בנפש כנועה משהו, ככה כפוף קצת. אלן יוני, סתם אני מתבדח. תודה לך על המחמאות, אני עדיין אגב מזרחן, אני עכשיו עוסק, אני חוקר בכיר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, וגם עיתונאי ופרשן בכמה ערוצים, בעיקר בערוצים הערביים במזרח התיכון, ואני עוקב וכותב הרבה על המזרח התיכון. ואשר על כן, אנחנו משוחחים כאן, ועל זה נאמר פעם פרשן, תמיד פרשן, פעם ראש דסק, אתה לצורך העניין ראש הדסק שלנו. יאללה, יוני, בוא נלך לעבוד. אני רוצה להתחיל לך דווקא עם הצד הביטחוני בדרכו לזלוג לתוך הצד המזרחי, מזרחני שלך, ולהבין מה קורה. אני גם רוצה לשמוע אותם דרכך, וכל מה שאתה רוצה להגיד. אני עוקב כמו כולנו, ואני אומר לעצמי, פתאום יש לך מין מתקפה כזאת, גם של הרמטכ"ל, הרצי הלוי, גם של גלנט, וגם נדמה לי ראש המוסד, השב"כ, אני כבר לא זוכר כל ראש אמן, ראש אמן. ראש אמן, נכון, חשוב מאוד, ראש אמן, שכך או אחרת כל אחד בזוויתו ובמילים שונות מזהירים אותנו מפני מלחמה קרבה ובאה, וגם פונים אל האויבים, איראן, חיזבאללה, ובעקיפין גם לחמאס, מזהירים אותם. חבר'ה, אל תזלזלו בנו. אתה יכול להסביר לי מה קורה? תראה, צריך להבין, כל ההצהרות האלה של האישים שאתה הזכרת, ששר הביטחון, הרמטכ"ל, ראש אמ"ן, הן מתואמות ביניהן, והן משדרות מסר אחיד שמערכת הביטחון סיכמה עליו, והן משודרות גם כלפי איראן, ובעיקר בימים האחרונים כלפי חיזבאללה, עם הזהרה של ראש אמ"ן, האלוף אהרון חליבה, שהזהיר את חסן נסראללה שהוא עומד לעשות טעויות שידרדרו את האזור, עלולות לדרדר את האזור למלחמה חדשה, בהמשך כמובן למלחמת לבנון השנייה ב-2006, שבה חסן נסראללה עשה טעות גדולה וחטף את שני החיילים הישראלים, ובעצם הביא למלחמת לבנון השנייה, וגם אמר אחרי מלחמת לבנון השנייה שאם הוא היה יודע שזאת תהיה התוצאה, אז הוא לא היה עושה את המעשה הזה. במה הדברים אמורים? יש מידע מודיעיני שמצטבר בימים האחרונים אצל מערכת המודיעין שלנו על כל שלוחותיה, שחיזבאללה מתכונן לעשות מעשים בתוך שטח ישראל, אם זה פיגוע גדול, בהמשך לפיגוע שהיה בצומת מגידו, שבו הוא יחדיר לפני כמה שבועות מחבל עם מטען חבלה גדול במיוחד, מורכב מאוד, מתוחכם מאוד, שיוצר ברוסיה, ואמור היה להיות מופעל לעבר אוטובוס ישראלי ולגרום מספר רב של נפגעים, או שהוא רוצה לבצע משהו, מתכנן לבצע משהו כזה בתוך שטח ישראל, או שהוא מתכנן פעולת קומנדו בתוך שטח ישראל, פיגוע הרג וחטיפה של חיילים או אזרחים באחד הבסיסים של צה"ל או באחד היישובים על הגבול עם לבנון. יש גם מערכת המודיעין שלנו יתרה שחיזבאללה בהוראת נסראללה מקדם לגבול עם ישראל את כוח רדואן. כוח רדואן זה הכוח העילי של כוח העילית של חיזבאללה, שהתפקיד שלו בעת מלחמה זה לכבוש חלקים בגליל ולהשתלט על בסיסים של צהל או יישובים, להתבצר בהם, להרוג ולחטוף אזרחים ישראלים וחיילים. אז הסימנים האלה הם מעידים להערכת מערכת הביטחון הישראלית שהתעוזה אצל נסראללה התגברה, הוא מתחיל להתאושש
מבחינת התעוזה שלו ממלחמת לבנון השנייה והאסון שהוא הביא לבנון באותה תקופה, והוא מתחיל להעיז יותר בתיאום עם איראן, עם ראש הנחש שפועל נגד ישראל במזרח התיכון. יש הבוקר גם הצהרה מאוד מעניינת של השייח נעים קאסם, סגנו של חסן נסראללה, שהוא אומר בגלוי, אנחנו, המלחמה הבאה תהיה בתוך שטח ישראל עצמה, לא בלבנון, לא בדרום לבנון, אנחנו ניכנס לתוך שטח ישראל, וזה במסגרת המדיניות של מה שנקרא איחוד החזיתות, או איחוד הגזרות נגד ישראל. אם אתה מוסיף לזה, מה שהיה בתחילת השבוע, היה תרגיל צבאי גדול מאוד של חיזבאללה, שאליו הוזמנו כל האמצעי התקשורת המקומיים בלבנון, וגם זרים, אמצעי תקשורת זרים, תרגיל צבאי בדרום לבנון לציון 23 שנים לנסיגת צהל מדרום לבנון, ושם הם תרגלו לעיני המצלמות, וכמובן הצילומים האלה רצו בכל העולם, חדירה של כוח רדואן לתוך שטח ישראל, השתלטות על מוצב צהל וחטיפת חיילים. אז אם אתה מחבר את כל הסימנים האלה, גם הגלויים וגם הסמויים, שהמודיעין הישראלי איתר, יש פה משהו גדול שמתכנן חסן נסראללה, ולכן בכירי מערכת הביטחון יצאו בהזהרות לחסן נסראללה, כדי להראות לו, תשמע, אנחנו יודעים מה אתה מתכנן, כדאי לך לא ללכת למהלך הזה, כי אתה תשלם מחיר יקר. שמע, אני שומע את כל המהלך שאתה עשית, כולל החשיפה שלך, שגם קראתי אותה פרי חשיפה שלך, אם כן, קידום כוח רדואן הזה לקרבת הגבול, ואני שואל את עצמי, מה הם רוצים? שאלתי קודם, למה אנחנו אומרים את מה שאנחנו אומרים, ועכשיו אני מנסה לחשוב. למשל, ההכנות שלהם לחטיפה, או להשתלטות על יישוב, או על מחנה צהל, למה יש להם אינטרס לעשות את זה בגלוי, ובעצם להעביר לנו אינפורמציה, שזה מה שהם מתכננים, וכך אנחנו יכולים להתכונן טוב יותר. אחד. דבר שני, תגיד לי, מה פירוש הניסיון שלהם לעשות את הפיגוע, למזלנו הוא נמנע, אבל זה פיגוע שהיה יכול להיות איום ונורא, הפיגוע במגידו, מה הם רצו להשיג בזה? שוב, להוטט לנו? להכין אותנו? הפיגוע בצומת מגידו היה הצלחה גדולה של חיזבאללה, מכיוון שהוא הצליח להחדיר מחבל לתוך שטח ישראל, אשר חצה את גדר המערכת כנראה באמצעות סולם מיוחד שהכינו לו, עם מטען חבלה גדול, אחר כך הוא נסע מהגבול בלבנון 70 קילומטר עד לצומת מגידו, הניח את המטען, היה לנו מזל גדול שבמטען הזה לא נהרגו הרבה אזרחים ישראלים, נפצע שם רק אזרח ערבי ישראלי באורח קשה, במקרה שעבר עם הרכב שלו, אבל אם הוא היה מצליח המחבל להפעיל את המטען הזה על רכב, על אוטובוס, היום או בנורא. אוטובוס של חיילים, פס שלו, אוטובוס של אזרחים, היה מספר נפגעים גדול מאוד. אחר כך הוא הצליח להימלט, ובסופו של דבר השב"כ הצליח לאתר אותו ולחסל אותו, אבל עדיין זה נחשב הצלחה מבחינת נסראללה. הוא עשה את זה, למה הוא עשה את זה, אתה שאלת, הוא עשה את זה כדי לעודד את ארגוני הטרור, ולתת להם תמיכה מורלית, וזה היה לקראת הרמדאן, לעודד אותם לעשות פיגועי במהלך הרמדאן. זה כנראה הערכה של גורמי הביטחון לגבי... יוני, כן. נניח שכך, נניח שאני מקבל את דבריך, ואני ככה, יש לי ספקות בעניין הזה, אני עדיין לא מבין את ההיגיון של אדון נסראללה. מה הוא רצה? הוא רצה לחטוף מלך. הרי אם הייתה קורית שם תאונה איומה, אם היה פיגוע קשה, הייתה פורצת מלחמה. הוא היה משלם מחירים יקרים ביותר על כך. למה? מה הוא רצה להשיג בזה? תראה, קודם כל הוא עשה את זה בלי טביעות אצבע. אין טביעות אצבע שזה איש של חיזבאללה, זאת הערכה במערכת הביטחון. קשה להוכיח את זה, וקשה לבוא ולתקוף את חיזבאללה בלבנון, בלי הוכחות שאותם אתה מציג לעולם, כי זה, יש איזו משמעות גדולה מאוד, שאתה בא ומאשים את חיזבאללה בלי לספק את ההוכחות. זה דבר ראשון. דבר שני, הוא סומך על כך שממשלת ישראל היא חלשה,
הוא רואה את מדיניות ההכלה של ישראל, הוא, אני אזכיר לך, לפני שנה, כופף את ממשלת לפיד, הוא שיגר 4 מלטים, מלטים לא חמושים, שיגר 4 מלטים לעבר אסדת הגז קריש, וישראל התקפלה וחתמה על ההסכם הגז הטבעי עם לבנון, על פי התנאים של חיזבאללה. אז הוא רואה שישראל מתקפלת בפניו, אז הוא ממשיך במדיניות הזאת. הרי אין פה הרתעה כלפי חיזבאללה. אנחנו, הממשלות שהיו ממלחמת לבנון השנייה ועד היום, הן מחפשות שקט. הן לא רוצות עימות עם לבנון, והן בינתיים המפלצת הזאת שנקראת חיזבאללה, היא גדלה וגדלה ומתחמשת, ויש להם היום כ-150 אלף רקטות וטילים מדויקים ומלטים חמושים וכוחות חיר, ופשוט מפלצת של טרור שמאיימת על ישראל. יש להם אגב יכולת לשגר 3,000 רקטות ביום, זאת הערכה של מערכת הביטחון. אם אתה משווה את זה לסבב הלחימה האחרון שהיה לנו עם הג'יהאד האיסלאמי לפני כמה ימים, אז הג'יהאד האיסלאמי במשך 3 או 4 ימים של המערכה, הוא שיגר 1,500 רקטות. אז תתאר לך מה זה אומר 3,000 רקטות ליום. שמע, אני לפני שאני, אני תכף אעלה איתך קומה מעלה יותר, אני רוצה להבין, אתה דיברת וגילית לי, חשפת בפניי ובפנינו, אני לא ידעתי זאת, שהמטען בצומת מגידו היה מטען רוסי. אני די בהלם. איך זה מגיע מרוסיה לחיזבאללה? מי הגורם המתווך כאן? מי ארגן את כל זה? ולמה רוסיה מאפשרת את זה? תראה, למרבה הצער יש צנזורה חזקה על כל הפרטים של החקירה של הפיגוע בצומת מגידו, אז יבוא יום ונוכל להרחיב על זה יותר, אבל כרגע אי אפשר להרחיב, זה מה שהותר לפרסום. זה סיפור מאוד מאוד מורכב, היו גם, רק נזרוק לך רעיונות, בלי להפר את הצנזורה, היו גם רעיונות שהוא קיבל סיוע מתוך ישראל עצמה, בכל זאת הוא חצה את הגבול, נסע 70 קילומטר לתוך שטח ישראל, הסתתר והתכונן לפיגוע, האם מישהו עזר לו, אני רק מעלה סימני שאלה, זה נמצא בחקירה של השב"כ, ועוד אנחנו נשמע לפרשה הזאת. טוב, אז בלית ברירה נעזוב אותה ובואו נעלה קומה למעלה. לי, הליימן, יש איזושהי תחושה עמומה, אבל אני תלמיד שלך ושלכם, שלא קורה בחיזבאללה ומצד החיזבאללה ובמידה מרובה מאוד גם בחמאס, לא קורה מאומה בלי שאיראן מושכת בחוטים, מאשרת, דוחפת, מציעה וכל כיוצא באלה. אם כך הדבר, האם יכול להיות שאיראן רוצה למשוך את ישראל פנימה לתוך מלחמה עכשיו, ומלחמה מול כל הפרוקסי שלה, לפני שאנחנו תוקפים אותה? תראה, אני חושב שהאיראנים מבינים, וגם חסן נסראללה מבין, וגם החמאס מבין, שאין להם היום כוח לחסל את מדינת ישראל. עדיין אין להם את מספיק הכוח, למרות הכמות העצומה של הרקטות וטילים וכולי, וזה גם בא, זה הומחש להם יותר במבצע האחרון, במבצע מגן וחץ נגד הג'יהאד האיסלאמי, שישראל הוכיחה את העליונות המבצעית והמודיעינית שלה. כמובן שאם חס ושלום תהיה מלחמה, ישראל תשלם מחיר כבד, אבל היא תצליח גם לגרום נזק גדול מאוד ללבנון ולרצועת עזה וגם לאיראן, אם הדברים יגיעו עד ידי כך. אז מה שהם עושים כרגע, הם מתקדמים בהדרגה לקראת המלחמה הגדולה נגד ישראל, אותו חזון שהגה הגנרל קאסם סולימני, שנקרא ייחוד הגזרות, טבעת חנק מסביב לישראל של מאות אלפי רקטות וטילים ומלטים, ותקיפת ישראל בו זמנית מכמה חזיתות. הם עשו איזה ניסוי כלים כזה, אם אתה זוכר, במהלך חודש רמדאן, שאנחנו גם חטפנו רקטות מרצועת עזה, גם מדרום לבנון וגם מסוריה, אבל זה כנראה לא היה מספיק מתואם, והם גם מופתעו כנראה מהיכולת של ישראל להגיב בדיעבד אחרי שיגור הרקטות, אז הם עכשיו מתקדמים בצורה של מלחמת התשה. מה שאנחנו רואים כרגע זה ניסיון להטיש את ישראל לקראת הסיבוב הגדול שיגיע בהמשך. אתה שאלת
למה חסן נסראללה רוצה לעשות את זה? שאלת אותי לפני כמה דקות. ובכן, חסן נסראללה הוא רוצה להתחיל ליישם, ואמר את זה הבוקר השייח נעים קאסם, הסגן שלו, הוא רוצה להתחיל ליישם את ההתשה של ישראל והעברה של המערכה לתוך שטח ישראל, הוא קורא לזה פלסטין הכבושה, וכיוון שתמיד מה שהוליך את מדיניות הביטחון של ישראל מאז הקמתה, מה שתמיד צהל שאף לעשות בכל עימות צבאי, בכל מלחמה עם צבאות ערב, זה להעביר כמה שיותר מהר את המלחמה לשטח האויב, כדי שהיא לא תתרחש בשטח הישראלי. אז עכשיו הם עושים את ההפך, הם עכשיו החליטו שהמלחמה הבאה לא תהיה בשטחים שלהם, אלא מיד הם יעבירו אותה לתוך השטח של מדינת ישראל, כדי לגרום אבדות גדולות מאוד לישראל. זה עכשיו האסטרטגיה החדשה של חיזבאללה, ועל זה הם הולכים, ולכן, תשמע, חסן נסראללה, הוא לא רוצה מלחמה כוללת עם ישראל, הוא יודע איזה נזק ייגרם ללבנון, לבנון שרויה במשבר כלכלי עמוק מאוד, על סף התפרקות, אין לה נשיא, הוא מנסה עכשיו לקדם את המועמד שלו, את סולמן פרנג'יה, להיות נשיא, הוא יודע שאם הוא יגרור את לבנון להרפתקה צבאית גדולה מול ישראל, הוא יפסיד פשוט גם בתוך לבנון עצמה. אבל הוא רוצה להראות שהוא עדיין ארגון התנגדות, כמו שהוא קורא לעצמו, זה הרי ארגון טרור, והוא רוצה לעשות פעולות בתוך שטח ישראל. מה שאנחנו ראינו בצומת מגידו, זה היה רק הפעולה הראשונה. עכשיו, יכול להיות שכבר הוא נחשף על ידי המודיעין הישראלי, כפי שאנחנו שמענו את ההצהרות של בכירי מערכת הביטחון, אז יכול להיות שהוא ינסה משהו אחר, אבל זאת המגמה הכללית שלו, הוא מנסה לעשות פעולות בתוך שטח ישראל. אתה הזכרת את האלמנט שאנחנו מרבים לדבר בו בחודשים האחרונים, שהם צופים בנו מבחוץ, רואים את ההפגנות ואת המחאות ואת כל הביקוחים הפנימיים, הגיעו למסקנה שאנחנו כבר לא מאוחדים ונחלשנו. אני מקווה שמה שהם ראו במבצע הם הבינו שאולי המחאות הללו מחזקות אותנו, אולי ויכוח פנימי הוא מוכיח על בריאות, אבל לא חשוב, נעזוב את זה. האם יכול להיות שיש עוד רכיב בניחוש שלהם שאנחנו נחלשנו, וזה הרכיב של היחסים הלא כל כך טובים שלנו כיום עם מדינות רבות בעולם, כולל ארצות הברית? תראה, יש פה, אחרי המבצע שמגן בחץ, שהיה מבצע מוצלח מאוד, ואחרי שהתקציב עבר הבוקר בכנסת, ואחרי הסימנים שאנחנו רואים שראש הממשלה נתניהו מתחיל להתאושש מהדרך המוטעת שבה הוא הלך מאז שקמה הממשלה, יכול להיות שגם תהיה איזושהי פשרה בנושא של הרפורמה המשפטית, אנחנו נראה בשבועיים שלושה הקרובים, אז הדברים האלה, אם הם יקרו, אז כמובן שזה מפחית מהאשליות שלהם שישראל היא חלשה, אלה סימנים טובים שבהחלט יכולים להשפיע על מידת הנכונות שלהם להתעמת עם ישראל. אני חושב שהצעד שעשה הדרג המדיני, שהוא לקח את היוזמה ותקף את הג'יהאד האיסלאמי וחיסל את כל הצמרת הצבאית שלו, זה שינוי מרענן, זה מעיד על כך שישראל יוצאת ממדיניות ההכלה, מה שנקרא להכיל את המצב, היא לוטלת את היוזמה ורוצה לצאת למתקפה, וזה מה שקרה במבצע האחרון ברצועת עזה. גם הרמטכ"ל אתמול דיבר, הרמטכ"ל הרצי הלוי, שצריך לקחת את היוזמה לידיים, ואני מאוד מקווה שיש תוכניות מגירה בצהל ומערכות הביטחון האחרות איך לטפל בחיזבאללה, אז אני באמת מקווה שישראל תקדים תרופה על המכה ותיטול את היוזמה לא רק ברצועת עזה אלא גם בצפון, בגבול הצפון, ותקה את החיזבאללה במכת מנע מקדימה מפתיעה. מה שחשוב פה זה אלמנט ההפתעה, זה יביא להערכתי, זה לא יביא למלחמה מלאה, זה יביא לסבב לחימה של כמה ימים, כמו שהיה ברצועת עזה, אולי קצת יותר ארוך, אבל לבנון לא בנויה למלחמה עם ישראל כרגע, בגלל המצב הפנימי שלה, וזה העיתוי להתחיל ולשקם את ההרתעה גם מול ארגון חיזבאללה. יוני, שמע, אני רוצה להעלות לך לקומה העליונה במגדל המדיני שלנו.
יש פיל לבן בחדר. אנחנו מדברים הכל במישור, בוא נקרא לזה הטקטי, אבל יש משהו ענק, ענן כבד מרחב עלינו, והענן הזה נקרא איראן והנשק הגרעיני. צריך לומר, אני חושב שאני לא אחדש חידוש מופלג אם אני אומר, די כשלנו במניעת איראן מלהתקרב מאוד מאוד להפצצה גרעינית. עוד אין לה פצצה ביד, עוד אין לה טילים מורכבים, והחומר הגולמי הגרעיני שיש לה עדיין לא הפך להיות נשק. אבל המרחק קרוב מאוד, אנחנו נכשלנו, הלוכן. במבחן המעשה, המציאות, בוודאי שנכשלנו. כל הדברים שאתה אמרת, ציינת, הם נכונים מאוד. יש גם, עדיין גם אין החלטה של המנהיג העליון, עלי חמנאי, הוא זה שקובע, אין עדיין החלטה שאומרת, הבה נייצר פצצה גרעינית ראשונה, למרות שיש לנו כבר את כמות האורניום הדרושה, יש להם כבר כמות אורניום דרושה לארבע פצצות. עדיין אין החלטה מדינית, דתית, של המנהיג העליון עלי חמנאי, זה נקודה מאוד חשובה. איראן כבר הפכה למעשה למדינת סף גרעינית, היא נהנית מהמצב הזה. מדינת סף זה מדינה שיכולה תוך זמן קצר, שבועיים או שלושה, לעבור ולהיות מדינה גרעינית. והם נהנים כרגע מהמצב הזה שמדינת סף, בעצם העולם לא מתעסק איתם עדיין, כי לא יכול להוכיח שיש להם פצצה גרעינית. מצד שני, זה ברור לכולם שזה עניין של מרחק קצר, של כמה שבועות, כדי להגיע לפצצה הזאת, ובהחלט ישראל צריכה לחשוב מה היא עושה בעניין הזה. יש כל מיני תוכניות פעולה, ישראל די בבעיה, מכיוון שאני לא מגלה פה סודות, זה דברים שפורסמו, אין לה עדיין את כל היכולות לתקוף באיראן, חסר לה יכולות תדלוק באוויר, שמתעכבות, שלא הגיעו עדיין מארצות הברית, יש לה יכולות, יש לה בעיות בתקיפה לעומק של מתקנים מתחת לקרקע, של כמה עשרות מטרים מתחת לקרקע, אין לה עדיין את החימוש המתאים, כל הדברים האלה אמורים להיפטר, כשראש הממשלה נתניהו ניסע לוושינגטון, לפגישה עם הנשיא ביידן, ויסכם איתו את הדברים האלה, וזה יקרה כמובן רק אחרי שיפטר העניין של הרפורמה המשפטית, מכיוון שביידן הבהיר את זה בצורה מאוד ברורה, וגם במסרים אחרים שעברו לירושלים לראש הממשלה, אין לך מה לבוא לוושינגטון לפני שפטרת את העניין של הרפורמה המשפטית. לעיין במציאות המדינית, פוליטית, צבאית שלנו, של מדינת ישראל, זה מעשה כשפים קצת, זה חוליה קשורה בחוליה, וכך נמשכת השרשרת, וכל דבר קשור בדבר אחר, והנה אנחנו תלויים בביקור בארצות הברית, הביקור בארצות הברית תלוי בעסקי המהפכה או ההפכה או הרפורמה, או כל אחד יקרא לזה איך שהוא רוצה, והנה הסחרחרת שאנחנו בתוכה. זהו. שמע יוני, מילה אני רוצה מפיך, ברך נא את העם היושב בציון לרגל החג הקרב ובא, חג השבועות. חג חשוב מאוד, חג מתן תורה, זה, אני זוכר שהיינו בילדות שלי בירושלים, היינו שופכים מים אחד על השני בחג הזה, היינו משתוללים, תמיד יש חם בחג הזה, יש מזג אוויר חם מאוד, היינו שופכים מים אחד על השני, וזורקים שקיות מלאות במים אחד על השני, זה, אנחנו צריכים לשמוח בשמחת העם היהודי, אין, הדת היהודית היא דת נפלאה, אני חייב לומר לך, אני אומנם לא חובש כיפה, אבל אני מניח תפילין כל יום, ומאמין בקדוש ברוך הוא, וגם אני רואה הרבה את הערוץ שלכם, ערוץ נהדר שמתפתח וגדל, ואתם עושים דברים מאוד יפים, ותמשיכו בקו הזה. דבריך האחרונים היו כשמן המור בעצמותיי. טוב, יוני בן מנחם, הפרשן, המזרחן, איש המחקר בהווה, תודה רבה לך, עשינו איזה סיבוב על פני המזרח התיכון, אינשאללה יתברר שאנחנו מתבדים בחששותינו, זהו זה. יוני, שיהיה לך חג שמח, אני מודה לך שבאת אלינו, תודה רבה, גבירותיי ורבותיי, חג שמח לכם, תודה רבה ולהתראות.